падай. Я на видео снимаюсь. תראו שמה שזה כמו פטריה וטנק, יד ימין שמה. כל מיני, איך שהדמיון. Ага. זה יחיד מה שיש בעולם בכלל, נכון? אז כאילו כל ה... או זה כמו אגיפט. או זה כמו... לא, זה דומה, אבל הסוג הזה זה יחיד. הסוג של החומר, אבנים, כאילו זה אחר, נכון. זה מקום מאוד מעניין מבחינה גיאולוגית, לא בדברים. תעמדו, אז אני אעשה לכם משהו מגניב. Держите сейчас.